במשנה במסכת מגילה למדנו שאפשר לקרוא את המגילה שניים, אפילו עשרה יכולים לקרוא את המגילה, ואנחנו אומרים תרי קלה משתמעי בדבר חביב, כמו קריאת המגילה שזה דבר חביב, אז אפילו עשרה קוראים חזנים משתמעי, אדם נותן לי בו לשמוע. אבל בקריאת התורה, אומרת המשנה, מה שאין כן בקריאת התורה, מה שאין כן בספר תורה. בספר תורה אסור שיקראו שניים, צריך שיקרא אחד. למה? אנחנו קיבלנו את התורה מפי השם יתברך. קיבלנו את התורה מפי השם יתברך, מפי הגבורה, כל אחד. לא היה שני קולות במעמד הר סיני, כל אחד היה. ככה גם כן בקריאת התורה, אסור שישמעו שני קולות, אלא צריך שישמע כל אחד. אבל אסור לו לקורא לקרוא לבדו ליד הספר תורה, אלא צריך שיעמוד אחד לידו. כמו במעמד הר סיני, שקיבלנו תורה על ידי סרסור, משה רבנו היה סרסור, השם יברך מלמד למשה, ומשה מלמד לישראל. ככה גם כקריאת התורה צריכה על ידי סרסור, שעומד לידו, וככה קורה זה בתורה, וזה שעומד לידו שותק. מה הדין של זה שעולה לתורה? האם הוא יכול לשתוק לגמרי, או חייב גם הוא לקרוא בספר תורה? יש זוהר, מביא אותו הבית יוסף, אני רוצה לקרוא לכם את הזוהר הזה, זוהר פרשת ויקהל. הזוהר אומר ככה, ואסיר למקרה באורייתא בר חד בלחודוי, ושתקין ושמעין מילה מפומה, כאילו קבלין לה השעתה מתורה דסיני. אסור שיהיה שני קולות בקריאת התורה, אלא אחד קורא ושומעים את קולו מפיו, כאילו שומעים, שותקים כולם ושומעים מפיו, כאילו קיבלו באותה שעה את התורה מהר סיני. ומן דקרא באורייתא, להווה חד קיים עלי ושתיק. מי שעולה לתורה יעמוד אחד לידו וישתוק. דלא ישתקח בר דיבור חד בלחודוי. לא תרן דיבורים. לא ישמע באותה שעה שני דיבורים. רק דיבור אחד. אומר הזוהר בהמשך, ויתרא משתכחי בספר תורה, גריעותה דרזה דמאמנותה איהו, וגריעו דיקרא דאורייתא. זה מפחית מכבוד התורה, נשמעים שני קולות. זה מפחית מעיקר התורה. ולכן צריך לשמוע, לשמע רק קול אחד. מסביר רבי יוסף, מה כוונתו של הזוהר הקדוש? ודאי כוונתו של הזוהר הקדוש שלא יקרא עולה לתורה בקול רם. שלא ישמע קולו. אז זה הקפדה, שלא ישמעו שני קולות באותה השעה. אבל לעניין הקריאה עצמה, שהוא חייב לקרוא בספר תורה, אז זה ודאי לא נאמר שהזוהר חולק על הפוסקים. כי כל הפוסקים, כמעט כל הפוסקים, כתבו שאם אדם עולה לתורה, מברך ולא קורא בספר תורה, ברכותיו ברכות לבטלה. עד כדי כך שהרשב"א בתשובה כתב שאם יש שם כהן יחידי, כהן יחיד, והוא לא יודע לקרוא בתורה. אם הוא בדרגה כזאת, שכאשר השליח ציבור קורא, הוא יכול לקרוא איתו מילה במילה, אז אפשר להעלות אותו לתורה. אבל אם הוא עד כדי כך לא יודע לקרוא, בכלל לא יודע לקרוא. גם כשליח ציבור קורא בקול רם, לאט לאט, מילה במילה, הוא לא יכול לקרוא איתו. או שהוא בכלל לא מכיר את האותיות של הספר תורה. לא יודע אותיות ספר התורה. ואפילו מראים לו וקוראים לו, הוא לא, זה כמו שאתה מראה לו סינית. הוא לא יודע לקרוא, הוא לא יודע להבין את האותיות של הספר תורה. אסור לו לעלות לתורה, לא מעלים אותו. ואפילו הוא כהן יחידי, לא יעלו אותו, יעלו ישראל במקומו. למה? כי אם הוא עולה ומברך, ברכותיו ברכות לבטלה. וככה כותב הראש בתשובה. כך כותב גם כן הראש בפרק שני של מגילה. בפרק הקורא את המגילה עומד, במסכת מגילה. וככה כותב הר"ן, וככה כותב הריב"ש. כמעט כל הפוסקים, כולם מסכימים לדבר הזה. יש רק ספר האגודה שהביאו אותו, הביא אותו הנימוקי יוסף. הוא אומר שראה בספר הזה כתוב שאפשר לעלות תשומה לספר תורה. כן? אפילו שהוא לא קורא את האותיות. אבל כל הפוסקים חולקים עליו. כי הגמרא אומרת, תשומה לא יעלה לתורה, זה שלא רואה לא יעלה לתורה. הוא מחדש שאם הוא יכול לקרוא אמא שלי, הציבור יכול לעלות לתורה. אבל לא הסכים איתו הפוסקים, אלא צריך לראות את האותיות של הספר תורה, וצריך לקרוא מתוך הכתב. ולכן גם כן, השליח הציבור בדרך כלל מראה לו באצבע. מראה לו, הנה, אתה רואה, פה אני קורא, פה אני קורא. אם הוא כבר יודע לקרוא, לא צריך להראות לו כל מילה במילה, טוב.
אבל אם הוא לא יודע, צריך להראות לו, מילה במילה, הנה, פה אני קורא, תקרא איתי מילה במילה. ואם הוא לא עושה כן, אז בחוטא ברכות לבטלה. לכן מסביר בית יוסף את דברי הזוהר הקדוש. מה כוונתו של הזוהר שאומר שלא ישמעו שני קולות? אומר, כוונתו של הזוהר היא שיקרא בלחש, העולה לתורה, אם הוא הקורא בתורה גם כן, הוא יודע לקרוא בקול רם, יודע לקרוא בטעמים כמו שצריך, כמו בן אדם, אז אדרבה ואדרבה שהוא יקרא בתורה. אבל אם הוא לא יודע לקרוא בטעמים כמו שצריך, הקריאה בטעמים מעכבת בקריאת התורה, כי הטעמים מחלקים את המשפט בצורה הנכונה, שיהיה מובן מה התורה רוצה מאיתנו. אם אתה קורא בפיסוק לא נכון, הפיסוק לא נכון, אז אתה מעוות את הכוונה של הכתוב. אז זה הטעמים, מה עושים הטעמים? הם מפסקים את הקריאה, מחלקים את המשפט בצורה הנכונה, כדי שההבנה תהיה מתאימה למה שהתורה רוצה מאיתנו. אתה אומר, הטעמים זה באצילות, נכון? זה יותר חשוב. טנטה יש לנו. טוב, אז אם ככה, לכן נהגו ששליח ציבור קורא בקול רם, כי הוא בקיא בטעמים, הוא בקיא בקריאה הנכונה, והעולים לתורה קוראים איתו בלחש, כדי שיוכלו לקרוא נכון. אבל הם חייבים לקרוא, זה שעולה התורה חייב בעצמו לקרוא מילה במילה. אלא מה? כמו שכותב הזוהר הקדוש, לא ישמע, לא ישמיע את קולו, לא יקרא בקול רם, שלא ישמיעו אותו אחרים. רק הוא בלחש, מילה במילה קורא בלחש, בלי שאחרים ישמיעו אותו. כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, כל אחד היה. אז גם בקריאת התורה צריך שיהיה כל אחד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. יש לו שאלה. אני לא זוכר איפה קראתי שיבוא בן אדם אחר, עדיף שלא יקרא ועדיף שהשליח ציבור הראשון יקרא, שלא מתוך יהירות או שקורא יותר טוב או יפגע בקורא שקורא. מה העניין עם זה? טוב, זה עניין אחר, אבל זה לא בעיה הלכתית. לא בעיה הלכתית. תלוי הכל לפי העניין. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.